אם אתה שחקן נוער שעומד לעלות לבוגרים בקרוב ושכבר עשית את המעבר, הנה כמה טיפים שעזרו לך לצלוח את המעבר בצורה חלקה. הטיפ הראשון הוא להתאים את תדירות האימונים לאימוני בוגרים. ההבדלים בין אימוני נוער ובוגרים הם מאוד משמעותיים. לשחקנים בוגרים יש יותר יחידות אימון בשבוע, אינטנסיביות גבוהה יותר. לכן, כדי שלא תחטוף שוק ותגיע מוכן, תתחיל כבר עכשיו להתאים את תדירות ואינטנסיביות האימונים לאימונים של שחקן בוגר. הטיפ השני הוא לא לדפוק חשבון. במעבר לבוגרים יכול שיפגוש כמה שחקנים בוגרים ממך, אולי אפילו תפגוש כוכבי עבר שהרצת בתור ילד ואתה פתאום תשחק איתם על המגרש. ואני רוצה שלא משנה מי איתך בקבוצה, בין כמה הוא, מה הרזומה שלו, אל תדפוק חשבון. אל תיתן לו להתייחס אליך בצורה מזלזלת כמו איזשהו ילד. תהיה חצוף ותראה מה שאתה יודע על המגרש בלי לחשוש מהתגובה שלו. הטיפ השלישי הוא להפסיק לנסות להרשים את כולם. יש נטייה לספורטאים במעבר לבוגרים, לנסות להרשים את השחקנים, את המאמן, להראות להם מה הם שווים. ואם אתה מהסוג שחקנים שזה עוזר לך לשחק יותר טוב, מעולה, תמשיך עם זה. ל-80% מהספורטאים זה יפגע בביצועים. אז במקום להתמקד בלנסות להרשים, תתמקד בפעולות שלך, באיך אתה הופך להיות שחקן טוב יותר. ככה גם תשחק יותר טוב וגם תרשים יותר אחרים. רוצה לסלוח את המעבר לבוגרים כמו שצריך ולהפוך לשחקן מוביל בקבוצה שלך? שלח לי הודעה בפרטי.